דין? לא, תתייחס עליי רגע. אני איתך, אני מתייחס. לא יודע, כאילו... מרגיש לי כאילו אני לא אחד שלך יותר. טיפשון, ברור שאתה אחד שלי. אין עוד כמוך בעולם הזה. טיפשון. דין? כן, דין. על מה אתה חושב? מה זאת אומרת? על מה אתה חושב, נו? ברור שעליך, טיפשון. טיפשון. רגע. אם אתה פה ואני כאן, אז מי... מכין לך ארוחת בוקר למיטה? טיפשון! טיפשון! טיפשון שכמוך! יואו, דוד, איך ידעת ארוחת בוקר עם תחתית של רבי קליינשטיין שאני יכול להסתכל עליו, זה מה שאני אוכל? איזה מוש! מי מכיר אותך יותר טוב ממני? איזה טיפשון! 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 רגע, שנייה. אם אתה פה יושב לידי כל כך יפה, ואתה מתחשב כזה ומתוק, אז מי מנגן בגיטרה? מקווה שזה לא מפריע לך, טיפשון. טיפשון. הלחץ אותי כל כך, טיפשון. יואו, איזה טיפשון אתה. טיפשון. מישהו רוצה לאכול את זה, זה מתקרר. יואו, איזה טיפשון. יואו, איזה טיפשון. איזה טיפשון. שקט כבר, חלאס. כמה רעש אתם עושים? שיגעתם אותי מהטיפשון, טיפשון הזה. די. דין אמר לו את בשקט עד שהוא מגיע. איף. מישהו פה קם גרמפי היום. גרמפוש. אני לא מבין למה התוכנה הזו יוצאת רק שיבוטי יום הומואים. בדקת כבר את הגיי סוויץ'? תבדוק את הגיי סוויץ'. הגיי סוויץ'? גיי סוויץ'. יצאתי כל כך טיפש. כלומר, יצאתי כל כך טיפשון! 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 טיפשון שכמוך! טיפשון! טוב, האוכל כבר קר, אולי יש לי מישהו יתנביס? יואו, איזה טיפשון! טיפשון! בקיצור, התחלתי לאחרונה להתעסק עם אלקטרוניקה, גנטיקה, DNA. די, טיפשון, די! דוד, אתה כזה טיפשוני. טיפשוני הטיפשון שמתהלך לו ביער ומוצא טיפשון אחר, שזה אנחנו. נראה לי שכדאי שאני אלך אלייך היום. דוד, אתה כזה טיפשון. טיפשוני! אתה טיפשון. טיפשון. רגע, אז מה זה התוכנה הזאת עכשיו? מה יקרה אם אני נלחץ על הכפתור הזה? לא, זו. יוהו, עוד אחד! היי. האמת שדווקא יצא חתיך. או מיי גאד. ארוחת בוקר היא תחתית של רמי קליינשטיין כדי שנוכל להסתכל עליו בזמן שאנחנו אוכלים. ראית מה זה? אוי דוד, אתה השיבוט הכי מוש. מה זה? אבל למה אוכל קר? מתנות קטנות. יואו, איזה שיר, אני מאוהב בפבלו רוזנברג. זה רמי קליינשטיין, פגרת. אתה בעצמך מתנה קטנה, דוד. אוי דוד, אתה כזה טיפשון. טיפשון. נו, למה גם זה יצא גיי? בדקת את הגיי סוויץ'? תבדוק את הגיי סוויץ'. יהודית, אתה כזה גאון לפעמים, כשאתה רוצה להיות גאון.